שלום לכם, היום נדבר על משמעות מתקפת הטילים האיראנים אמש על ישראל. גורמים ביטחוניים בישראל אומרים כי נפל דבר במזרח התיכון ואיראן הפכה בגלוי לאחת מזירות הלחימה העיקריות של ישראל, בדיוק כמו רצועת עזה או לבנון בחלוף שנה מפרוץ מלחמת ההתשה שנכפתה על ישראל בשבעה באוקטובר אשתקד. איראן כבר לא מסתתרת מאחורי השלוחות שלה והיא שולחת אותן לבצע את העבודה המלוכלכת בעוד היא שומרת על ידי הנקיות. ההנהגה האיראנית קיבלה החלטה אסטרטגית לטבול את ידיה בתוך המים של המלחמה ולתקוף ישירות את ישראל, דבר שמעיד על ביטחון עצמי גדול של איראן ואמונה מלאה ביכולות הצבאיות שלה מול ישראל. הדבר הזה מחייב את ישראל לשנות את האסטרטגיה שלה. קשה מאוד לנצח את איראן ממרחק גיאוגרפי כל כך גדול ממנה, מרחק של 2000 קילומטר, אך בהחלט אפשר להנחית עליה מכות מכאיבות ולהשיג ניצחון על השלוחות שלה בלבנון, ברצועת עזה וביהודה ושומרון. על פי גורמים ביטחוניים, איראן ניסתה בהתקפה אמש לפגוע בכור הגרעיני בדימונה ובמתקנים אסטרטגיים אחרים, אנחנו לא יכולים לפרט כרגע במה מדובר. זה נותן לישראל לגיטימציה בינלאומית לפגוע במתקני הגרעין האיראנים. ההתקפה האיראנית בטילים על ישראל הייתה השנייה במספר לאחר ההתקפה ב-14 באפריל, בעקבות הדבר הזה שישראל חיסלה בדמשק את הגנרל האיראני חסן מהדווי, היה מפקד כוחות קודס. נראה כי איראן מנסה להרגיל את ישראל למלחמת התשה ישירה משטח איראן, מתוך הנחה מוטעת כי ישראל חוששת לתקוף על אדמת איראן. האיראנים אינם חוששים מלהיכנס לחילופי מהלומות צבאיות עם ישראל, זה דבר שצריך לשים לב אליו. איראן מנסה לשפר את מעמדה האזורי ואת תדמיתה באמצעות ההתקפה על ישראל לאחר ההצלחות הצבאיות של ישראל וחיסול מנהיג חמאס אסמאעיל הנייה על אדמת טהרן וחיסולם של חסן נסראללה והגנרל האיראני עבאס נילפרושיאן, מפקד כוח קוץ בלבנון. הערכה בישראל היא כי התקפה האיראנית אכן תסייע לה להדוף את הטענות של השלוחות שלה כי לא נחלצה לעזרתן, שהפקירה אותן, אבל הרבה גם תלוי באופי התגובה הישראלית הצפויה על התקפה האיראנית. על פי דיווח בעיתון וול סטריט ג'רנל, אתמול ישראל העבירה מסר לאיראן כי היא תפגע במתקני הגרעין שלה או בתעשיית הנפט האיראני שעליה מבוססת למעשה כל הכלכלה האיראנית. ישראל מתלבטת לגבי אופי התגובה על התקפת הטילים האיראנית, אבל החלטה על הישראלית על תגובה צבאית חזקה כבר נפלה. ראש הממשלה הזהיר את איראן כי היא עשתה טעות גדולה והיא תשלם עליה מחיר יקר, אבל ישראל תהיה חייבת לתאם את יעדי התקיפה באיראן עם האמריקנים. להערכת גורמי ביטחון בכירים, ההתקפה הישראלית על מתקני הגרעין של איראן כעת תביא למלחמה אזורית כוללת, דבר שהממשל האמריקני דורש מפורשות מישראל יימנע ממנו. תקיפה של תעשיית הנפט האיראנית תביא לפגיעה איראנית באסדות הגז של ישראל, זה התרחישים הצפויים, ולכן ישראל חייבת להגיב על התקיפה האיראנית בעוצמה כדי לשמור על כוח ההרתעה שלה. יש מספיק מטרות אסטרטגיות אחרות באיראן, אנחנו לא ניכנס לזה, אתם עוד תשמעו. גורמים מדיניים בכירים אומרים כי גם תורם של מתקני הגרעין האיראנים יגיע בזמן המתאים, אבל כרגע המשימה היא להחזיר את עשרות אלפי המפונים לבתיהם בגבול הצפון, להחזיר את החטופים הישראלים בעזה ולהכריע את שלטון החמאס ואת הכוח הצבאי שלו ברצועה. גורמים מדיניים בכירים אומרים כי העדיפות הישראלית העליונה כרגע היא שלא להישאב למלחמה אזורית ומלחמת התשה ישירה עם איראן שמרוחקת מאיתנו מרחק של 2000 קילומטר, תורה של איראן עוד יגיע, הכל זה עניין של עיתוי ואנחנו צריכים להיות סבלנים. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות, תודה.